עכשיו על המסך, אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. בשנים האחרונות ישנו חוק המסדיר את נושא תרומת ביציות בישראל. ולמרות זאת, רבים ובעיקר רבות אינם מודעים לו. על כך נדבר עם דוקטור הדר אמיר, רופאה בכירה במחלקת IVF ומרכזת תחום תרומת ביציות בישראל מבית החולים איכילוב. שלום לך. שלום. החל מאיזה שנה ניתן לקבל תרומת ביציות בארץ? חוק תרומת הביציות אושר בשנת 2010, ומאז בעצם אפשר לקבל תרומת ביציות גם מתורמות בארץ. איך ההליך הזה נעשה? אוקיי. להליך הזה יש מספר שלבים. בחורה שמרגישה שהיא רוצה לתרום, מגיעה לאחת היחידות בהן יש תרומת ביציות, ומציגה את עצמה, ואז היא עורכת מספר שלבים. בשלב הראשון היא נפגשת עם הרופא, עם המרכזת התחום, לשם שיחה קצרה שמטרתה במיוחד זה להבין את מצבה הרפואי, ובו היא נדרשת גם ונשלחת למכלול, לבטריה, לסוללה של בדיקות רפואיות, בדיקות דם, חירוק שד, פאפסמיר וכיוצא בזה. צ'קאפ שלם. נכון, כן. נכון. לראות שהיא לא נושאת מחלות, או מוטציות, נכון, או מחלות נכון, מדבקות חס נכון, וחלילה. נכון, היא צריכה לעבור גם ייעוץ גנטי כמובן. בנוסף, היא נפגשת עם פסיכולוגית קלינית, שמשוחחות על המניעים ועל ההרגשה שלה. כי זה משהו אלטרואיסטי, נכון? נכון. זה משהו פיורלי אלטרואיסטי. נכון, בעיקרו. ובבסיסו. כן. נכון. ולאחר שבעצם אנחנו מרכזים גם את חוות הדעת הרפואית על בסיס הבדיקות האלה, וגם את חוות הדעת הפסיכולוגית, היא מועברת לוועדת אישורים. ועדת אישורים בלתי תלויה, שבעצם מכילה שישה אנשים, היא מכילה מנהל מחלקה או פרופסור שהוא איננו גינקולוג, שהוא היושב ראש. היא מכילה גינקולוג בכיר מתחום ה-IVF, פסיכולוגית קלינית, עובדת סוציאלית, עורך דין ואיש דת מאותה הדת שלה, או ואיש קהילה, שהם עוברים על החומר ומשוחחים איתה, ומאשרים או לא מאשרים לה להיות תורמת ביציות. עד כמה ניתן לקבל מידע מדויק ואמין לגבי מחלות גנטיות במשפחה? של האישה עצמה. כן, האישה, של התורמת. בוודאי. האישה מחויבת לעבור ייעוץ גנטי מלא ועל ידי ייעוץ גנטי מוסמך, שהוא על פי סיפור המשפחה שלה, הרקע שלה, המוצא שלה, שולח אותה לסוללת בדיקות, שביניהם בדרך כלל הבדיקות העיקריות והליבה תמיד יהיו, כמו המחלות הנפוצות, כמו למשל פרג'ל איקס, CF, סמה, זה כל מיני מחלות שהם... כלום שאנחנו מכירים אותם ולא ניכנס לפרטים נכון, שלהם. נכון, זה כן. נושא אחר. ובנוסף הוא מוסיף לפי הרקע שלה והמוצא שלה בדיקות נוספות שהיא אמורה לערוך. כך שמבחינה של הייעוץ הגנטי שלה היא מחוסה מאוד מאוד טוב, ואנחנו לא מתחילים את התהליך בלי לוודא ולהצליב את המידע הגנטי שלה עם אותו מידע גנטי שיש של הזרע הנתון. כלומר, יש הצלבה בינה לבין הזרע הנתון. נכון. שיכול להיות או של הבעל של אותה אישה נתרמת. או של התרומה. או של תורם הזרע. או של תורם הזרע. נכון. עכשיו, מה קורה במקרה שנגיד אישה רוצה לתרום לאחותה? שזה כבר משנה טיפה, כי משנה לגמרי. הגנטיקה היא אותה גנטיקה. נכון. אז צריך להבין שעוד יש מספר נקודות בבסיס החוק, ואחד מהנקודות החשובות ביותר והעיקרי זה אנונימיות התרומה. התרומות בארץ על פי החוק הן תרומות אנונימיות. זאת אומרת שהתורמת והנתרמת אינה מכירות אחת השנייה בשום שלב. ואי אפשר לפתוח כאילו את התיק אחרי בגיל 18, נכון, כמו בתרומת זרע? נכון, נכון. ואם יש כן אלו שהן סיבות לצורך לתרומה מקורבת משפחה או ממישהו מוכר, זה כבר מחוץ לבית החולים, זה מחויב אישור של ועדת חריגים של משרד הבריאות בצורה חיצונית. ברור. זאת אומרת שזה דבר מאוד לא שכיח, ולא בזה אנחנו עיקר עיסוקנו, אלא בתרומות האנונימיות. אבל אפשר באמת, בתרומת זרע, מי ש... לא, זה באימוץ אפשר לפתוח, לא בתרומות זרע. אי אפשר, זה אפשר, אנונימי גם לחלוטין. גם בתרומות זרע אי אפשר, נכון. כן. נכון. כמה ביציות מותר לתרום? מצוין. בעצם כל תורמת יכולה לתרום בחייה שלוש פעמים, ברווח כל פעם של חצי שנה, כשכל פעם היא יכולה לתרום עד לשלוש נשים. זאת אומרת שבסך הכל היא יכולה לתרום במקסימום לתשע נשים, והיא איננה יכולה ללכת לבית חולים אחר, משום שאנחנו מדווחים למאגר רישום, וברגע שהיא מגיעה לשלוש פעמים תרומה
מקסימום כל פעם לשלוש נשים, היא לא תוכל יותר לתת תרומה בשום מקום אחר. עכשיו, איך התהליך הזה נעשה בפועל? כי זה לא הדבר שהם נכנסים לבית חולים, נותנים, מכניסים מחט לבריד, או להבדיל בתרומת זרע, נכנסים ומביאים זרע. זאת, פה צריכים להכין את השחלות, להכין את הזה, זאת פרוצדורה פולשנית. בואי תני לנו את הדרך שאישה כזאת צריכה לעבור. אוקיי. אז בסך הכל, האישה התורמת עוברת תהליך הפריה חוץ גופית, IVF. שהתהליך מתחלק למספר שלבים. אחד, אנחנו מגרים את השחלות. אנחנו נותנים הורמונים שמגרים את השחלות ליצור יותר זקיקים מאשר מהמצב הפיזיולוגי. כלומר, במקום שתהיה ביצית אחת כל חודש שמופרשת או נוצרת, שהשחלה תיצור יותר ויותר ויותר זקיקים עם יותר ביציות שאפשר לשאוף. נכון, עד גבול מסוים. אנחנו לא מסכנים את חייה. לאחר מכן, היא מקבלת עוד הורמונים שהמטרה שלהם היא לבסס, בדיוק שלא יקרה המצב הזה, שיהיה מספר מוגבל, גדול אך מוגבר של ביציות, ובסוף היא תקבל זריקה כדי להשרות לה בעצם את הביוץ, שמספר שעות אחר כך, זה 36 שעות אחר כך, היא מגיעה לשאיבה של הביציות. השאיבה נעשית בהרדמה כללית, בחדר ניתוח, ובו בעזרת אולטרסאונד, זאת אומרת, תחת הדגמה של השחלות, אנחנו נכנסים לאגן ישירות לשחלות, ושואבים זקיק-זקיק לאסוף את הביציות. לאחר שהתהליך הזה מסתיים, היא נמצאת בהשגחה, מחוץ לחדר ניתוח, בהתאוששות שעתיים, ובזה בעצם היא מסיימת את התהליך של תרומת הביציות. מפה אנחנו ממשיכים עם הגברת שהיא נתרמת. האישה מקבלת תשלום? בוודאי. האישה מקבלת כ-20 אלף שקל התהליך, ואיננה משלמת לא על תרופות, לא על הבדיקות, על שום דבר. זאת אומרת, 20 אלף שקל היא מקבלת, והיא לא משלמת שום דבר. עד כמה אנשים באמת מודעות, יש מודעות בציבור, ועד כמה פניות יש לכם לתרומת ביציות? לצערי ולדאבוני, הדרישה לתרומות היא מאוד גבוהה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד נשים שצריכות תרומה, בדיוק, ומעוניינות לנצל את החוק ואת היכולת להתרם בישראל, ולא מחוץ לגבולות ישראל. ומספר הנתרמות הוא יחסית נמוך אליהם, למרות שאני חייבת להגיד שבשנה האחרונה, וזה לא רק במוסדנו, קיימת עלייה ככל הנראה בגלל החשיפה שמתחילה להיות, וזאת חשיפה יותר מפה לאוזן, היא פחות שיווקית. זה בחורות צעירות ששומעות אחת מהשנייה ומגיעות לשמוע. מה הסיבה העיקרית שנשים עושות את זה? האם זה באמת איזשהו משהו אלטרואיסטי, כמו תרומת דם? האם זה מצב כלכלי שאומר, בכל זאת אני אעבור איזה צ'קאפ רפואי, ויהיה לי את הרווח המשני הזה, ואני גם מרוויח עוד איזה 20 אלף שקל? או אתם מנסים לרדת לעומק של העניין? בוודאי. אני חושבת שהשילוב של שתי הסיבות שנתת, זה ברוב המקרים. זאת אומרת, הפן הכלכלי, התמורה הכספית, אבל זה לא בא על חוסר בסיס או חוסר אידיאולוגיה. רוב אנשים יש להם כאן פן אידיאולוגי ואמונה שהן עוזרות ומסייעות. אכן כך. אכן כך. אני לא נתקלתי במצב שהוא רק כסף, כי בכל זאת זה לא סכום שהוא מאוד מאוד גדול. וזה ניתוח. וזה באמת פרוצדורה כירורגית, וזה להגיע לביקורות. נכון. אני כן נתקלתי במצב שהוא רק אידיאולוגי. נשים שהכסף הוא... כן. הוא לא מניע בעבורן, והרצון לסייע, נכון, לא בדרך כלל זה שילוב. כמו שאנחנו רואים אנשים שלא מכירים את הנתרמים ומוכנים לתרום כליה. בדיוק. ממניעים אלטרואיסטים. נכון. כן. מי הם אלה שמבקשות בדרך כלל את התרומות, אלה שנזקקות לתרומות? אנשים שנזקקות לנתרמות זה נשים שהחלות שלהם מבחינת יכולת ייצור הסקיקים פסקו מלעבוד. זאת אומרת שאין להם בתוך השחלה את הרזרבה הדרושה כדי להפיק ביציות, להפרות אותם לעובר. או עקב, וזה המצב השכיח יותר, גיל. ככל שאנחנו מתבגרות, השחלות שלנו והרזרבה בהם הולכת ופוחתת עד שהיא פוסקת, ולא משנה כמה נגרה אותם וכמה ננסה באמצעים מלאכותיים, זה לא יצא. אז זה הנתח המרכזי, גם בריאות, גם בריאות הביציות היא פחות טובה עם גיל. נכון. איכות הביציות הולכת ויורדת, נכון. ונשים שמסיבות אחרות הרזרבה שלהם השחלתית ואיכות הסקיקים שלהם יורדת, כמו לדוגמה, נשים אחרי טיפולי סרטן,
אם לא עשו שימור, שזה נושא אחר, נשים שיש להם מחלות גנטיות וכולי. איך נעשית ההתאמה בין התורמת לנתרמת? ההתאמה נעשית, אנחנו משתדלים על סמך נתונים שהתורמת מציגה והנתרמת מבקשת, ושתהיה איזושהי התאמה ויזואלית ורעיונית משותפת. זאת ההתאמה ביסודה, זאת אומרת... ויזואלית, כלומר, נכון. שיהיה דמיון צורני של הפנים, נכון, של... נכון, עד כמה שאפשר. כן. צבעים, גובה, מבנה גוף. כן, באופן כלומר, כללי. עכשיו, אתם מתרימות לשלוש נשים. נכון? כל תרומה. כל תרומה. נכון. ואז יש לכם בנק, אתם מקפיאות את הביציות, נכון? לא. אסור לנו... אסור להקפיא את הביציות? אסור לנו להקפיא ביציות. אסור. כי ישנה טכניקה של הקפאת ביציות, ומשתמשים בה. נכון. אז אתם צריכים להכין שלוש נשים שיהיו בסטנדביי? נכון. לכל אישה שתורמת, אנחנו מייעדים מראש שלוש נתרמות, ולא רק זה, אנחנו גם מצליבים את כל הנתונים לפני שאנחנו מבצעים את התרומה, וזה מאוד מאוד חשוב להדגיש שהקרוס הזה, ההצלבה, היא לא רק אצלנו. אנחנו לפני ההליך מעבירים את האינפורמציה למאגר המידע של משרד הבריאות, שעושה הצלבה ומאשר לנו או לא מאשר לנו את ההצלבה ביניהן, ורק אחרי האישור הזה אנחנו בעצם מתחילים את הפרוטוקול הטיפולי, שואבים את הביציות, ישר אנחנו עושים את ההליך של ההפריה עם הזרע והחזרת העוברים. אתם נוהגים להחזיר את העוברים מיד, או אתם נוהגים להקפיא אותם קודם? גם כי יש כאלה שאומרים, וגם לגבי הביציות, יש כאלה שאומרים שביצה מוקפאת, יש לה תוחלת חיים יותר טובה, ועד כמה... אז זה גם וגם, זה תלוי עד כמה האישה נתרמת מסונכרנת מבחינת המחזור שלה. והווסת שלה לאישה שתורמת. אז גם וגם, כשאנחנו יודעים היום שאין, עם האיכות של היכולת להקפיא גם ביציות וגם מעוברים, אין היום פגיעה. והסיכויים לקליטה להיריון הם מאוד דומים. האם יש פרמטרים נוספים שנבדקים חוץ מהפרמטרים הרפואיים? כן. כל הפרמטרים הפסיכולוגיים שהפסיכולוגית בודקת. כן. וכל מה שה... בודקים גם מצב כלכלי, שהאישה תוכל להחזיק ילד, כלומר, שיהיה לה... הנתרמות. הנתרמות, שיהיה לה גם אפשרות לתחזק ילד בתנאים סבירים. בוודאי. עד עכשיו אנחנו דיברנו על כל ההליך שהתורמת עוברת, אבל גם הנתרמת, כדי להפוך לנתרמת, צריכה אישור. אין מבחינת אישור של אישור רפואי, למה היא בעצם נתרמת, והאם היא יכולה לסת... ובריאה לשאת, כמו כל אישה, הריון, וגם כמובן מהצד הפסיכולוגי והסוציאלי, שכל ההליך הזה מלווה על ידי פסיכולוגים ועובדים סוציאליים. מה הסיכוי של ההליך? כמה אחוזים באמת יש הצלחה של... הרבה יותר גבוה מזוגות רגילים. כי אנחנו מדברים פה על ביציות שהן צעירות, בריאות וחזקות. ושנבחרו, ומאנשים בריאים, כלומר... כל הרקע הוא רקע של אדם מאוד מאוד בריא, בגיל צעיר, עם כל האבים הטובים להביא להיריון טוב ומוצלח וצעיר. אז אנחנו מדברים על אחוזים מאוד גבוהים, אנחנו מדברים על אחוזים של בין 30-50 אחוז, שיצאנו ביחידה זה מתקרב ל-50 אחוז. כרגע יש לנו 8 נשים הרות, מתוכם, וזה כבר אחרי שיש לנו אישה שילדה ועוד 3 שצריכות ללדת. כל רגע. שיהיה בשעה טובה. תודה רבה. החוק עצמו, מה הוא למעשה הסדיר? החוק הסדיר, קודם כל, שמותר. שזה חוקי. שזה חוקי. ואז זה לעשות זה בארץ ולא לנסוע לליטא או למולדוויה או לכל מיני מקומות. נכון. שאנחנו לא יודעים מי התורמות ואיזה מחלות יש להם או אין להם, וזה מגלים בדיעבד וזה לפעמים עצוב. נכון, זה דבר אחד. ודבר שני, הוא נותן, יש בו המון תת-סעיפים שהמטרה שלהם היא להגן על התורמת. על כמה לקחת ממנה, עד איזה גבול לקחת ממנה, מתי מותר לנתרמת, גם כן, מי היא, באיזה גיל היא, למה, ועל הילד עצמו, מי יהיו הוריו בחוק. חוץ מזה, אז בזה יש המון המון הגנות בחוק. החוק, כמו שאמרתי, הוא אנונימי בארץ, וזה חשוב להדגיש למי שזה חשוב. החוק מחייב שהתורמת והנתרמת יהיו בנות אותו המין, סליחה, בנות אותו הדת. הדת. זאת אומרת, כן. יהודיה ליהודיה. עם יהודיה, כן. בדיוק. טוב, זה חשוב גם בכל הבחינות. כן. הילודים שנולדים נרשמים במאגר של רישום הילודים, ככה שיש בקרה גם אחר כך מבחינת העתיד הפריוני שלהם עצמם.
עם מי הם התחתנו וכו' וכו', יהיה יכולת לבקר את זה. מה מבחינת הסיכוי של אחיות יותר מאוחר, של אחים? הרי יכול להיות שמאותה אישה יהיו בעתיד ילדים שבמקרה יכירו והתחתנו, אותה בעיה שקיימת מבחינה הלכתית. נכון, אז קודם כל הסיכוי סטטיסטי הוא מאוד מאוד נמוך. כן. ואנחנו צריכים לזכור שיש הרבה ילדים שחיים ומתפקדים וכיף להם בחיים מתרומות זרע, ששם הבקרה לא היה חוק תרומות זרע והבקרה הייתה שונה. פה הבקרה היא גבוהה מאוד. ומספר התורמות ומספר הביציות מאוד מאוד מבוקר. הכל נרשם ככה שיוכל להיות מוצלב, ומבחינה סטטיסטית זה אפסי. האם להגיד או לא להגיד אחר כך לילד, זה כבר יהיה החלטה של בני הזוג. כן. זה סוגיות אחרות. ולא נסיים לפני שתגידי, תעבירי מה המסר שלך לנשים שצופות בנו ומבקשות לתרום ביציות. המסר העיקרי שלי שהוא יש לנו כלי נוסף. יש לנו כלי נוסף, טכנולוגי, רפואי, מתקדם, שבו אנחנו יכולים לעזור לנשים או ולזוגות להגיע למטרה הבסיסית של הורות. וזה אפשרי. וזאת מטרה באמת בסיסית ומבורכת. ואולי גם, כפי שאני חושב, כדאי אולי הרבה מאוד ביציות מוקפאות ישנן, שהן לא בשימוש, נשים החליטו שהן לא רוצות יותר ילדים, ויש להן ביציות מוקפאות. אולי למצוא איזושהי רגולציה, עם הסכמה כמובן של הנשים, לשחרר את אותן ביציות, ואולי לעזור לנשים נוספות. הרבה נשים מחכות, להרבה נשים אין, יש ביציות בסטוק, אולי אפשר לעזור. צריך לחשוב. תודה רבה לדוקטור אדר אמיר. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, רעיונות לפעילות אירובית וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. טחינה נשפכת עליו. חציל, סבבה עם כולם. חג אביב שמח, מלא בניחוחות אהובים. בדין, מרקחי כביסה, הם המומחיות שלנו. נוטלה, נפלאה על כל מצע. פסח שמח עם נוטלה.